סתם הרמה של חיידקים, כל היום הם מתחסים באנשים. חיידקים בכל מקום נכנסים לתוך הבתים, אין לי כוח כבר לתקשורת. איך כל פאפם, פאפו פאפם, מטה שוטף, מתעטש, מה הטעם, טעם, לצאת לחוף. בכוונה כולם יוצאים מהבתים, הבידוד גורם לי להתגעגע לזמנים שלא הזדיינו עם מסכות על הפנים. איך כל פאפם, פאפם, אתה שוטף ומתעטש,